שלום חברים, הפעם נשיב לשאלה הבאה והיא, איך להרוויח הכנסה פסיבית? הכנסה פסיבית. מה זה הכנסה פסיבית? מה זה ואיך מרוויחים את זה ובמה זה תלוי? רווח פסיבי, רווח הכנסה, זה אומר שאתה מרוויח כסף, מכניס כסף. מה זה הכנסה פסיבית? מה זה הכנסה אקטיבית? הכנסה אקטיבית זה אומר שאתה קם בבוקר, הולך לעבוד, מרוויח כסף. זה נקרא הכנסה אקטיבית. אתה צריך להיות אקטיבית. אתה צריך לעשות פעולות כדי להרוויח כסף. מה זה הכנסה פסיבית? הכנסה פסיבית זה שאתה פסיבי. לא עשיתי כלום, אני פסיבי. ואתה פסיבי ומרוויח כסף. מהשמיים נופל עליך כסף. זה נקרא הכנסה פסיבית. מה זה אומר לא עשיתי כלום? הייתי בים, ישנתי צהריים והרווחתי כסף. גם כשאני ישן אני מרוויח כסף, גם כשאני לא משנה מה, גם כשאני שורף כסף אני מרוויח כסף. אז בקיצור, הכנסה אקטיבית זה אומר שאתה עושה פעולות כדי להרוויח את הכסף, הכנסה פסיבית זה אומר שהכסף אתה לא צריך לעשות פעולות כדי להרוויח את הכסף. מה אנשים מעדיפים, הכנסה פסיבית או הכנסה אקטיבית? אז ברור שרוב האנשים יעדיפו הכנסה פסיבית. למה? כי בן אדם רוצה להרגיש טוב כמה שיותר. בן אדם רוצה להרגיש טוב בלי רע. בן אדם רוצה מתנות חינם. אנשים אוהבים ארוחות חינם ומתנות חינם. מקום ראשון, הדבר הכי שאנשים אוהבים בעולם זה בחינם. ואנשים מעדיפים לקבל כסף בחינם. אם אפשר לזכות בלוטו, למה לעבוד קשה? אז אתה תעדיף שתהיה לך הכנסה פסיבית. עכשיו השאלה היא, איך עושים הכנסה פסיבית? איך אתה יכול לעשות שאתה תרוויח כסף באופן פסיבי בלי שאתה צריך לעשות כלום? איך זה אפשרי? מה הרעיון? אז השיטה, התיאוריה הבסיסית אומרת, אם אתה קם כל בוקר לעבוד, אתה אף פעם לא תצא מהלופ הזה שצריך לעבוד. לכן אתה צריך ללמוד ממישהו שקם כל בוקר לעבוד וללמד אותך איך לא לקום כל בוקר לעבוד. שזה היה הקיצה על אלה שאומרים לך, בוא תרוויח כסף בלי לעבוד, והם עצמם מרוויחים כסף עם לעבוד. הם מלמדים אותך איך להרוויח כסף בלי לעבוד, אבל הם עובדים מאוד קשה כדי ללמד אותך איך להרוויח, איך אתה יכול להרוויח כסף בלי לעבוד, כשהם עצמם עובדים כדי ללמד אותך את זה. בכל מקרה, אז מה התיאוריה אומרת? התיאוריה אומרת שאם לדוגמה אתה תקנה נכסים, נגיד אתה תקנה דירה, אז יש לך הכנסה פסיבית, כי אתה מזכיר את הדירה, ואתה מרוויח כסף, נכון? אז זה נקרא כביכול הכנסה פסיבית. אם אתה תקים חברת סטארט-אפ, שכל הזמן תכניס לך כסף ואתה רק נח, אז זה הכנסה פסיבית, נכון? אם אתה תעשה איזה קורס באינטרנט ואתה תלמד את כולם איך לעשות משהו מסוים, אז זה הכנסה פסיבית. אבל זה לחלוטין לא כל האמת וזה רחוק מאוד מהאמת. בואו נסביר מה האמת לגבי הכנסה פסיבית, במה זה תלוי ואיך זה עובד באמת. אז הסברתי ככה, כדי להרוויח כסף באופן כללי, אתה חייב להיות יותר טוב מאחרים. אתה רוצה לעשות יותר כסף, אתה רוצה להרוויח שקל אחד יותר מה שאתה מרוויח היום, אתה רוצה לקבל העלאה בשכר, אתה רוצה להתעשר, אתה רוצה להיות מיליונר, מולטי מיליונר, לא יודע מה אתה רוצה, אתה חייב להיות יותר טוב מאחרים. ככל שתהיה יותר טוב מאחרים, ואתה תהיה יותר טוב מאחרים בתחום שבו יש הרבה ביקוש, זאת אומרת שאנשים ירצו את הערך שאתה יכול לתת להם, וגם לא יהיה הרבה היצע, זאת אומרת שלא הרבה אנשים יוכלו לתת את מה שאתה נותן, זה אומר שאתה הרבה יותר טוב מאחרים, ואז אתה תרוויח יותר, כי בסוף כדי להרוויח אתה צריך שיהיה יותר ביקוש ופחות היצע. אתה צריך למכור משהו לאנשים, לתת משהו לאנשים, שיהיו הרבה אנשים שירצו את זה, ולא הרבה אנשים יוכלו לתת את זה, אז אתה תוכל להרוויח יותר כסף. אבל בעצם כשאתה נותן משהו שלא הרבה אנשים יכולים לתת אותו, ואתה נותן אותו להרבה אנשים שצריכים אותו, זה בעצם אומר שאתה יותר טוב מאחרים. אז בקיצור, כדי להרוויח כסף באופן כללי, אתה צריך להיות יותר טוב מאחרים. עכשיו, דבר נוסף שהסברתי הוא שאין שום תחום שהוא יותר רווחי לאורך זמן מתחום אחר. לפחות לא באופן חוקי או מוסרי או מה שזה לא יהיה. זאת אומרת, אין איזה תחום שבממוצע מרוויחים ביותר כסף בתחום אחר לאורך זמן. אלא אם כן, זה תחום שהוא יותר קשה.
יכול להיות תחום כזה, אבל התחום הזה הוא הרבה יותר קשה, אתה צריך להיות הרבה יותר טוב. למה? כי אם זה תחום שקל, נגיד שיש תחום שמרוויחים הרבה כסף. עכשיו אנחנו נשאל את השאלה הבאה, האם קל לעבוד בתחום הזה או קשה לעבוד בתחום הזה? אם קל לעבוד בתחום הזה, אז כולם יעבדו בתחום הזה. ברגע שכולם יעבדו בתחום הזה, אוטומטית ירוויחו בתחום הזה פחות כסף. כי אם כולם ילכו לעבוד בתחום הזה, אז יהיה יותר היצע, יהיה יותר היצע, אז אוטומטית המחירים ירדו, אז הרווחים ירדו. ולכן אם יש תחום שמרוויחים בו יותר כסף, זה לא בגלל שהתחום יותר רווחי, זה בגלל שיותר קשה לעבוד בו. בגלל שיותר קשה לעבוד בו, אז יש יותר ביקוש, יש פחות היצע, ואז מרוויחים יותר. נגיד זה כמו שנגיד, לדוגמה, טייסים מרוויחים יותר כסף, בממוצע להיות טייס מרוויחים יותר. זה נכון, כי קשה להיות טייס. אנשי הייטק בדרך כלל מרוויחים יותר, כי קשה להיות איש הייטק, קשה לעשות עבודה שדורשת שכל, קשה להיות פרופסור למתמטיקה. פרופסורים למתמטיקה מרוויחים יותר כסף, נגיד. אבל זה נכון, כי קשה להיות פרופסור למתמטיקה. אבל זה שיש תחום שמרוויחים ביותר, זה לא בגלל שהתחום הזה יותר רווחי, זה בגלל שבתחום הזה יותר קשה לעבוד. כי אם הוא יהיה יותר רווחי לאורך זמן ויהיה קל לעבוד בו, כולם ילכו לעבוד בו. אז בקיצור, הבסיס של להרוויח כסף הוא תלוי בזה שאתה צריך להיות יותר טוב מאחרים, לתת יותר ערך לאחרים ושיהיה יותר ביקוש ופחות היצע. וזה אותו דבר בדיוק לגבי הכנסה פסיבית. אין שום קומבינה בעולם של הכנסה פסיבית. כל הרעיון הזה של הכנסה פסיבית זה קשקוש מארץ הקשקושים, קשקוש מקושקש. הכנסה פסיבית היא אפשרית אך ורק אם אתה יותר טוב מאחרים בכל תחום שהוא. לא משנה באיזה תחום אתה יותר טוב, אם אתה יודע לנקות חלונות יותר טוב מאחרים, אתה תכניס הכנסה פסיבית. ואם אתה לא יותר טוב מאחרים, לא משנה באיזה תחום, אתה לא תכניס הכנסה פסיבית. הכנסה פסיבית תלויה בכמה אתה יותר טוב, הכנסה תלויה בכמה אתה יותר טוב מאחרים. והכנסה פסיבית גם תלויה בכמה אתה יותר טוב מאחרים. ואני אסביר את ההיגיון. אם אתה בבוקר הולך לעבוד, מהבוקר עבדת עד הלילה, מכרת עגבניות בשוק, אתה מוכר עגבניות, הלכת לעבוד 10 שעות, מכרת עגבניות, והרווחת באותו יום 1,000 שקלים. הרווחת 1,000 שקלים, מה זה אומר? שכמה בעצם הרווחת? 1,000 שקלים, על כמה זמן? על 10 שעות עבודה. עכשיו, מה זה הכנסה פסיבית לדוגמה? שהרווחת 1,000 שקלים בלי לעבוד 10 שעות, נכון? אם תיאורטית, יכולת לעשות איזה עסק שאתה מרוויח את אותם 1,000 שקלים בלי לעבוד 10 שעות, זה הכנסה פסיבית. עכשיו בוא נחשוב בהיגיון. הבן אדם הזה, יש לו בסטה בשוק, הוא מכר עגבניות, עבד 10 שעות, הרוויח 1,000 שקלים, הרוויח 100 שקלים לשעה, הכל בסדר. אבל זה לא הכנסה פסיבית, זה הכנסה אקטיבית. הוא צריך לעבוד בשביל להרוויח את הכסף. עכשיו בוא נניח שהוא לוקח עובד, הוא הולך כל היום ישן בבית, הוא לוקח עובד, ו... העובד הזה הוא מנהל אותה בסטה, ובסוף היום בעל הבסטה, הבעלים של הבסטה, נשאר לו רווח של 100 שקלים. זה נקרא הכנסה פסיבית? זה נקרא הכנסה פסיבית, כי הוא בעצם כל היום הלך לישון, הוא לקח עובד אחר שעבוד במקומו, ובסוף הוא מרוויח 100 שקלים. ואם הייתה לו בסטה בשוק, שהוא לא עבד כל היום, הוא ישן בבית, לקח עובד אחר שניהל במקומות הבסטה, בסוף הוא מרוויח 1,000 שקלים. הרווח של בעל הבסטה היה 1,000 שקלים, כי הבסטה נגיד הרוויח 2,000, הוא הביא 1,000 לעובד, נשאר 1,000 בשבילו, אז בעצם הוא הרוויח הכנסה פסיבית של 1,000 שקלים, נכון? בעל הבסטה לא עבד באותו, לקח עובד, ניהל עובד, גם נקרא הכניס הכנסה פסיבית. זאת אומרת, אם אתה מניהל עובד, ואתה לא צריך לעבוד, 10 שעות ביום, אתה צריך לעבוד נגיד רבע שעה בלנהל אותו, ואתה מרוויח את אותו סכום שהיית מרוויח אם היית עובד 10 שעות, אז יש לך הכנסה פסיבית. זאת אומרת, אם אתה מביא עובד, אתה מנהל אותו, ולנהל אותו לוקח לך שעה ביום, ובשעה שאתה מנהל אותו אתה מרוויח כאילו אתה עבדת 10 שעות ביום, אז בעצם אתה הצלחת להרוויח בשעה שעבודה את מה שיכולת להרוויח ב-10 שעות, אז זה כאילו הכנסה פסיבית. עכשיו, מה קורה אם אתה עצמך עובד בבסטה בשוק, לא עובד שלך, אתה עובד בבסטה בשוק, וביום אחד הרווחת 2,000 שקלים, במקום להרוויח 1,000 שקלים, הרווחת 2,000 שקלים. נגיד, מכרת את העגבניות בפי 2, העגבניות שלך יותר טובות משל אחרים,
ומחר והעגבניות שלך מאוד מאוד טובות, וכולם רוצים לקנות את העגבניות שלך, כי אתה בחור נחמד, והרווחת בתום 2,000 שקלים. אז בואו נחשוב, האם עבדת, נגיד שעבדת בתום, האם עבדת 10 שעות ביום? כן. האם הייתה לך הכנסה פסיבית? אז לכאורה, לא הייתה לי הכנסה פסיבית. למה לא הייתה לך הכנסה פסיבית? כי עובדתית היית צריך לעבוד 10 שעות ביום. אבל מצד שני, אתה לא הרווחת 1,000 ביום, אתה הרווחת 2,000 ביום. זאת אומרת שזה כאילו כמו שהרווחת 1,000, ומישהו הביא לך עוד 1,000. זאת אומרת, 1,000 הראשונים, נגיד, עבדת. אבל אתה הרווחת 2,000, אז 1,000 השני הוא כאילו הכנסת הכנסה פסיבית. אם בסוף היום אתה עובד 10 שעות ביום, מרוויח 1,000 שקלים. בסוף היום מישהו בא ונותן לך עוד 1,000 שקלים. ה-1,000 שקלים שהמישהו נתן לך, זה נקרא סתם נתן לך מתנה. זה נקרא הכנסה פסיבית, זה הכנסה פסיבית. אבל אם את ה-1,000 שקלים האלה, במקום שמישהו ייתן לך את זה בסוף היום, אתה קיבלת את זה על עבודה שלך במשך היום, זה גם הכנסה פסיבית. מה זאת אומרת? שימו לב למהות של העניין. המהות של הכנסה פסיבית זה שאתה עובד פחות ומרוויח יותר. זה כל הסיפור כולו. כשמישהו אומר, אני רוצה להרוויח, להכניס הכנסה פסיבית, הוא בעצם מתכוון להגיד, אני רוצה לא לעבוד ולהרוויח כסף. זה הפירוש. לא לעבוד ולהרוויח כסף, זה כמו להגיד, אני רוצה להרוויח יותר כסף. אם אתה לדוגמה עכשיו, נגיד, מרוויח שכר מינימום, ועכשיו אתה נגיד, במקום להרוויח 30 שקלים לשעה, אתה נגיד תרוויח 300 שקלים לשעה, פי 10, נניח, שזה השכר מינימום, נניח שהכל פי 10, אז בעצם, מה שהרווחת עוד 9 עשיריות, זה הכנסה פסיבית. כי החלק הזה, אתה כאילו עבדת פחות, הרווחת יותר, זה סוג של הכנסה פסיבית, זה כאילו הרווחת את זה בלי לעבוד. עכשיו, אז המהות של הכנסה פסיבית, עכשיו בפועל במציאות הממשית, בן אדם שמכניס הכנסה פסיבית, הוא לא באמת לא עובד. נגיד שמישהו קונה דירה, אז מה? הוא באמת, זה באמת הכנסה פסיבית? דירה, זה ברור שזו לא הכנסה פסיבית. ולמה דירה זה לא הכנסה פסיבית? כשאתה קונה את הדירה, לקחת משכנתה לדירה, נכון? כל מסחר דירה של הסוחר משלם לך, אתה מחזיר את זה למשכנתה, ויכול להיות שגם המשכנתה יותר גבוה מהדירה, גם זה יכול להיות. אז בינתיים עוד לא הרווחת כלום מהדירה, למרות שיש לך דירה, עוד לא הרווחת כלום. עכשיו נניח שסיימת לשלם את המשכנתה בעוד 30 שנה. נניח שקנית את הדירה בלי משכנתה, נכון? נניח שקנית את הדירה בלי משכנתה, קחת 1,000,000 שקלים, קנית דירה. יש לך הכנסה פסיבית? יש לך. אבל זה לא היה בקלות. אתה היית לפני כן צריך להרוויח, היית צריך להרוויח כסף, לשלם מס, לקחת מה שנשאר לך 1,000,000 שקלים ולקנות בזה דירה, ואז הרווחת 3% בשנה, הרווחת 5% בשנה. אבל זה אחרי שהתאמצת, זה לא קומבינה. זה נכון שדירה זה הכנסה, זה כאילו הכנסה פסיבית, אבל זה היה אחרי הרבה מאמץ, זה לא בקלות. אין קומבינות. המהות של להרוויח כסף זה להיות יותר טוב. אם אתה יודע לנקות בית ואתה תהיה מנקה בית יותר טוב, אז אתה תביא עובדים, אז כבר יש לך הכנסה פסיבית. ואם תהיה עוד יותר טוב, אז תביא עובדים שאין עוד את העובדים, ואז יש לך כבר חברת ניקיון, אז אתה מכניס הכנסה פסיבית. אם אתה תהיה יותר מקצועי בתחום שלך, אתה תרוויח כפול. אם אתה תרוויח כפול, זה כאילו קיבלת, כאילו באו אליך כפול אנשים. זאת אומרת, אם נגיד לדוגמה, אתה לוקח 50 שקלים לשעה, ויבוא אליך כפול אנשים, אז אתה תרוויח יותר, נכון? אבל אם אתה מרוויח 50 שקלים לשעה, ועכשיו נגיד אתה תרוויח 100 שקלים לשעה על אותה כמות אנשים, אז זה כמו להגיד שהרווחת הכנסה פסיבית. אם במקום 50 שקלים לשעה נגיד תרוויח 500 שקלים לשעה, סתם אני ממציא, אז יש לך הכנסה פסיבית יותר גדולה. למה? כי על אותה כמות עבודה הרווחת יותר כסף. המהות של הכנסה פסיבית זה בעצם לעבוד פחות ולרוויח יותר. זה כל המהות כולה. עכשיו, אין במציאות שלנו שום קומבינה שאתה יכול לעבוד פחות ולרוויח יותר בקלות. אין קומבינה כזאת. של הכנסה פסיבית בקלות, אין קומבינה כזאת בעולם כולו, אין. אם יהיה קל להכניס הכנסה פסיבית, כולם יעשו את זה. ואז הרווחים אוטומטית ירדו.
נכון שאם תקנה דירה ותזכיר אותה, אז בסוף אחרי שתסיים לשלם את המשכנתא אתה תרוויח, או שאולי אתה קנית את זה בלי משכנתא ואתה מרוויח, זה נכון, אבל זה לא בקלות, זה קשה. זה לא כל כך קל. כי אתה בעצם, יש לך איזה יתרון, אתה עבדת, חסכת, זה לא בקלות. אין קומבינות. הכנסה פסיבית זה לא בקומבינה. אתה רוצה להכניס הכנסה פסיבית? זה בעצם אומר שאתה רוצה להרוויח יותר ולעבוד פחות, אתה רוצה להרוויח פי 100 ולעבוד 1 חלקי 100, אתה רוצה להרוויח פי מיליון ולעבוד 1 חלקי מיליון, אתה אומר אני רוצה להרוויח מיליון דולר ליום ולעבוד דקה ביום, זכותך? כמה אתה מרוויח נגיד היום? נגיד היום אתה מרוויח דולר, נגיד אתה מרוויח דולר לשעה, אתה אומר אני רוצה בשעה עבודה שלי להרוויח מיליון דולר, נכון? כי בסוף אתה תעבוד, אתה תעבוד שעה בחודש, אתה תעבוד שעה בשנה. אין בעיה, הכנסה פסיבית, אתה תנהל עכשיו חברה, נגיד אתה מנהל חברה, זה נקרא הכנסה פסיבית. זה סוג של הכנסה פסיבית, כי אתה יכול תיאורטית ללכת לישון, ועדיין תרוויח את אותו כסף. אם תגיד, אני לא רוצה להרוויח יותר, מספיק למה שיש לי, אתה יכול גם אולי ללכת לישון. עכשיו, אז אתה רוצה להרוויח פי 1,000, פי 2,000, פי 5,000, אז אתה צריך להיות יותר טוב. כי בסוף הרווח שלך הוא תוצאה של היצע בביקוש. ככל שתהיה יותר טוב בתחומך, ככה אתה תרוויח יותר על אותה כמות מאמץ. ככל שהמוצר שלך יותר טוב, באמת, ככה בסוף בממוצע אתה כנראה תוכל להרוויח יותר, ואז סוג של הכנסה פסיבית. למה סוג של הכנסה פסיבית? כי אתה מכניס כסף בלי שאתה צריך להתאמץ, כי המוצר שלך יותר טוב. אז זה כאילו באופן פסיבי, אתה מפתח משהו, אז הוא מכניס לך כסף בלי שאתה מתאמץ. אבל לפתח אותו, המאמץ הוא בלפתח אותו. כי אם אין מאמץ בלפתח אותו, אז כולם יעשו את זה. ולכן חברים, בסיכומו של דבר תזכרו, אין קומבינות. הדרך להכניס הכנסה פסיבית היא בדיוק כמו הדרך לקבל העלאה במשכורת, היא בדיוק כמו הדרך להרוויח עוד 5 שקלים. להיות יותר טוב במשהו. אחרי שאתה יותר טוב במשהו, עכשיו צריך לראות באיזה תחום להיות יותר טוב, איך להיות יותר טוב, זה שאלות אחרות. באיזה תחום כדאי להיות יותר טוב, במה אני יכול להיות יותר טוב. שאלות אחרות, איך אני אספר לאנשים שאני יותר טוב, האם כדאי להיות יותר טוב, האם כדאי לי להרוויח יותר כסף, שאלות אחרות. אבל בהנחה שאתה רוצה להרוויח יותר, כל האנשים בעולם, מכל מין וסוג שהוא, שמרוויחים הכנסה פסיבית בדרך חוקית, ולא במקרה, מה זה אומר במקרה? נגיד מישהו במקרה, אבא שלו הוריש לו איזה משהו, במקרה הוא השתלט על איזה שטח. בסדר, במקרה. זה לא מקצוע, זה שבמקרה הוא קנה את השטח לפני 100 שנה, ועכשיו הוא מספסר בו, זה לא הצלחה כלכלית, זה במקרה הוא זכה, כמו זכה בלוטו, מישהו זכה בלוטו, זהו. אבל הוא לא איזה גאון, הוא במקרה זכה. אבל בהנחה שהוא עבד קשה, והיום הוא מרוויח הכנסה פסיבית, מרוויח הרבה כסף בלי לעבוד בכלל, או לעבוד קצת, או בלי לעבוד בכלל, ועשה את זה מתוך עבודה ולא מתוך קומבינה, או מתוך מזל, אז הוא יתאמץ על זה. הוא היה יותר טוב מאחרים, הוא עבד קשה, והוא התאמץ, והוא התאמץ, והוא התאמץ, והוא נתן לאנשים משהו, והם נתנו לו על זה תמורה, והם ממש רצו את זה, ולא היה הרבה אנשים שיכולים לתת את זה, וכך הוא הרוויח כסף באופן פסיבי. ולכן חברים, הדרך להכניס הכנסה פסיבית זה, להיות יותר טובים, יותר מקצועיים, לייצר יותר ערך, ולא לחפש קומבינות, אז שלא תעבדו על עצמכם בהצלחה.